מהו המושך הגדול שמסעיר את עולם האסטרונומיה? כוח גרביטציוני אנומי מושך אותנו וגלקסיות רבות לעברו. נמצא במרחק של כ-250 מיליון שנות אור מאיתנו. גורם לגלקסיות להתקדם במהירות של מיליוני קילומטרים בשעה. האם זהו מרכז היקום? עדיין נותר חידה גדולה. מחקרים חדשים מנסים לחשוף את סודותיו של המושך הגדול. האם נגלה את האמת? המסע רק התחיל.